זהו, הסיפור של רבין, אני ממשיך. אחרי שהוא הגיע למסקנה שאין טעם להחרים את אש"ף, ואם רוצים להגיע להסדר צריכים להגיע להסדר עם אש"ף, ואז ביילין הודיע לו על הסיפור שקורה באוסלו. אני חושב שביילין הודיע גם לפרס שעשה חוץ וגם לרבין. ועד היום יש ריב מי בעצם הזוכה הגדול בתהילה של אוסלו, ביילין, פרס או רבין. האמת היא שזה הפך לחשוב ברגע שרבין קיבל על עצמו את האחריות. היה מרשל גרמני במלחמת העולם הראשונה בשם פון הינדנבורג, שאחר כך היה נשיא המדינה. הוא היה מצביא של הצבא הגרמני בחזית הרוסית. והיה קרב ענק בשם טננברג, שהגרמנים ניצחו, ולמעשה זה היה הניצחון המכריע בחזית המזרחית. ובגרמניה נפוץ אז שהראש המטה שלו, גנרל הופמן, הוא בעצם שעשה את התוכנית הגאונית שהביאה הניצחון הגרמני. אז פעם בא עיתונאי לפון הינדנבורג, רצה לעקוץ אותו ושואל אותו, האם זה נכון, אדוני המרשל, שבעצם לא אתה ניצחת בטננברג עם גנרל הופמן? אז הינדנבורג אמר, זה נכון מאוד, אבל אילו היינו מפסידים, אני הייתי מפסיד. אז אני חוזר לעניין של אוסלו. אוסלו זה עניין של רבין, ושרבין קיבל את האחריות והוא קיבל את ההחלטה. כן, שיום אחד טלפן לי צבי אלפלג, שמעון פרס רוצה לדבר איתך. שמעון פרס? אוקיי. נסעתי למשרד החוץ, שמעון פרס היה שר החוץ, ועדיין לא ידעתי כלום על אוסלו. לא, רגע. עכשיו אני קצת מתבלבל, זה היה לפני ערב אוסלו או למחרת אוסלו. אני חושב שזה ערב אוסלו. ואני מחכה כמה דקות שיוצאת משלחת יפנית, נכנס אל ראש הממשלה, אל שר החוץ, ואני כל הזמן תמה, מה הוא רוצה? אני לא דיברתי שמעון פרס, חוץ מלהגיד שלום מאז פגישתנו הראשונה ב-1953, כשהחלטנו שנינו שאנחנו לא אוהבים אחד את השני. ואני שמעתי את הראש, מה הוא רוצה? ואז הוא נותן לי הרצאה, שעה. כמה חשוב לעשות שלום עם הפלסטינים. ואני יושב, לא מבט את הפנים, וכאילו אני משתכנע ממנו שצריכים לעשות שלום עם הפלסטינים. זה כל כך מטורף היה שקשה לתאר. ובסוף הוא אומר, אני מסכים איתך לגמרי, זה רעיון מצוין. צריכים לפתוח משא ומתן איתן ולעשות שלום. ואז הוא אומר, כן, יש לנו בעיה עם רבין. רבין הוא ראש הממשלה והוא לא נוטה לזה. וכאילו רומז לי שאני גם יכול לתחום בזה שאני יכול לשכנע את רבין בעניין הפלסטיני. וכך נפרדנו. מה הוא רצה באמת, כפי שאני הבנתי רק בדיעבד, לנכס לעצמו את עניין אוסלו, שהוא היוזם וברגע האחרון שכנע את רבין.